Daddy, Mommy. אבל לא ראינו את הדרך, ואנחנו לא יודעים לאן ללכת. הנה. את רואה סימן? כן, והנה. איזה סימן זה? איזה סימן זה? של ישראל. איזה? של ישראל, זה סימן של ישראל. נכון. למה אתה עושה גם עליי? הנה, עוד. ולמה אתה עושה גם עליי? למה אתה עושה גם עליי? רוצה ללכת שם באמצע היער? כן. לא, זה מפחיד. טוב, זה כיף. אנחנו לא יודעים לאן ללכת. בטח שאנחנו יודעים. אנחנו זה גם יותר קל ללכת. זה למעלה וזה למטה. לא, אנחנו לא יודעים לאן ללכת. מה רצית להגיד? יש ישראל, אנחנו לא יודעים לאן ללכת. הלכנו לאיבוד? כן. אבא, תיזהר. אבא, אם הלכנו לאיבוד? אם הלכנו לאיבוד? הלכנו לאיבוד, אנחנו נשים פה אוהל. ולא הבאנו אוהל. אז אנחנו נשען על האדמה. נעשה לנו בית מעצים. ונשען פה. לא, אף אחד לא ימצא אותנו. בלי התינוקת שלי. מה? בלי התינוקת שלי. איזה תינוקת? דשה. אבל כשדשא תגדל היא תמצא אותנו. אנחנו שנינו נהיה כאלה זרוקים לגמרי, שנינו עם זקן. כשאנחנו לא נלך למספרה, אז אנחנו שנינו נהיה עם זקן. ממש בנות בלי זקן. אבל בנות שגרות ביער יש להם זקן. לא, אנחנו מישראל. טוב. לא נכון. מה לא נכון? שגם יש זקן. אבא, בוא נחזור אחורה. אבל סתם, תראה איזה דרך יפה. כל הכבוד שמצאת כזאת דרך יפה. זה דרך. אל תדאגי, את כל הזמן דואגת, אבל את נמצאת... יש שם אור. נכון. ואת כל הזמן נמצאת עם אבא. אבא תמיד ימצא לך דרך. היי! נכון. תזהרי. אני רואה הכל. יש עוד אחד.
כן יש אור. אנחנו מתקרבים.